כולנו יודעים מי זה משה ספרן. אבא אוהב, סבא מסור. אבל אם אנחנו מכירים אותו באמת, יצאנו לבדוק. מה שמך? שמי אפרים זכריה. וכמה זמן אתה עובד ב-IBM, אפרים? 15 שנים. וואו. ותאר את ההיכרות שלך עם משה. זו הייתה ידידות מופלאה. אני הייתי קורא לו משה הקשה, הוא היה קורא לי אפרים משקפיים. ואיך הגבת לפרישתו המוקדמת לפנסיה? ברוך שפטרנו. הוא נפגש עם איזה אחת, רותי, החליקה לשכל. אוקיי, ויש להם יום הולדת, מה היית מאחל לו? שיתגרש. תודה רבה, אפרים. אין בעיה. פטימה עבדולה מבחור. באיזה גיל לקחת את משה? אני ומשה זה היה מזמן, אני הייתי בת 14-15 אני חושבת. אנחנו היינו קטנים, זו הייתה אבל אהבה אסורה. למה? כי אבא שלי, ג'מאל הנאצר, אמר אני לא יכולה להיות עם יהודי. מה את זוכרת בעיקר ממשה? כל הזמן שאל אם אני נוטלת גלולות, אמרתי די כבר לשאלות. ומה היית רוצה לאחל לו? הייתי רוצה לאחל לו אושר ובריאות וחיים וכל טוב. תודה רבה לך. הלו אכבר. סלחי לי על שיער בצ'כי, אבל אני בתנועת נשים חזקות, פמיניסטיות במצרים, בשם המלאכיות של מובארק. אנחנו דוגלות בשוויון. אם תסלחי לי עכשיו זה זמן תפילה שלנו. אילה אילה לה ומוחמד רסול אללה אללה אוכבר. אללהו אכבר, אללהו אכבר, אללהו אכבר, אללהו אכבר. שוקרן. אמן. התגלחי. מה שמך? אני קוראים אותי מישקה אבוטבול, ואני הייתי פעם מפקד אלוף הפיקוד הדרומי של הפלמ"ח ואחר כך של צבא ההגנה לישראל. איך אתה מכיר את משה? איזה משה? משה ספרן. משה ספרן. אוי, עכשיו אני יש לי עליו סיפורים? או-הו, אי אפשר לספר ככה. בוודאי שאני זוכר. הוא היה החייל הכי חשוב שלנו בפלוגה. הוא היה השקמיסט. ואני זוכר, הוא תפקד מעל המצופה. מעל המצופה, הוא היה נפלא. הוא היה נפלא. כל פעם שרצית מצופה, או, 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 או גזוז, נפלא. ואת חברה של רותי, אתה זוכר? אם אני זוכר, כל הפלוגה זוכרת, רותי. רותי הייתה פצצה, והוא היה הערבי של הפלוגה, אז פצצות לערבים, זה היה זיווג משמיים. מה היית רוצה לאחל לו ליום הולדת? איזה יום הולדת? הוא כבר בן 16 הילד, בן כמה הוא? היום הוא בן 85. 85, נו, החזיק מעמד יפה. אז מה אני אגיד לו? שכשהוא יתבגר, יצטרף אלינו למועדון, ואז אנחנו ניתן לו גם את המדליה, כמו שכל אחד אצלנו מקבל. ספרן, מזל טוב. שלום. שלום. מה שמך? שמי אינגה סוונסן.
במה את עוסקת? אני מלצרי בכפר קטן ליד פיילסטובה. אינגה, איך את מכירה את משה ספרן? משה ספרן ואני זה הולכים מאוד רחוק, שהוא ביקר בשוודיה עם המשפחה שלו, והוא הגיע לפיצריה שלי הקטנה וביקש פיצה בשבילו, בשביל אשתו ובשביל הילדים שלו. והכנת לו פיצה? הכנתי לו את הפיצה הכי טובה בשוודיה. אני אשמח לראות, תוכלי להראות לי את המתכון לפיצה המהוללת הזו? בטח, בואי איתי. וזו הפיצה שהכנתי למשה. הוספתי לו קצת מזה וקצת מזה, ואחר כך הוספתי לו קצת מזה ככה בשביל הססגוניות, ואחר כך שמתי לו קצת חריף כי אני יודעת שהוא מאוד אוהב חריף, והוספתי לו קצת תירס, ככה, וכשיהיה לו קצת מתוק הוספתי קצת סקיפי. אנחנו מאוד אוהבים סקיפי בשוודיה, ככה, ואז הוספתי לו קצת גבינה, כי אי אפשר פיצה בלי גבינה. ככה, והוספתי לו עוד חתיכת גבינה כי הוא היה כל כך נחמד אליי, ואחר כך לקחתי את שתי הפיצות וחיברתי ביחד והכנסתי לתנור ושמתי בתנור. לא נורא, לא נורא, לא קרה שום דבר. והכנסתי את הפיצה לתנור ל-25 דקות, ואחר כך הגשתי את הפיצה למשה. בבקשה, בתיאפון, מאינגה, בכפר ליד פיילסטובה. אינגה ומשה אהב את הפיצה? אם משה אהב את הפיצה? הוא אמר לי את המחמאה הכי גדולה שקיבלתי בחיים שלי. הוא אמר לי, אינגה, הפיצה שלך הייתה חרה, וחייך אליי חיוך כזה מדהים. איך קוראים לך? מוטי לוחים. ואיך אתה מכיר את משה? אני והוא חברים לסדנה. מה אתה חושב על העבודות שלו שהוא יצר? הוא פשוט סוריאליסט. הוא גם פסל מדהים וגם צייר נהדר. איזה עבודה שלו אתה הכי אוהב? בזמנו היה לו איזה פסל אחד של כבשה. מה זה יפה? אני והוא עבדנו עליו ביחד, עבדנו ימים, לילות. ואז הוא שם אותו בבניין, בגינה של הבניין שלו, שלא היה כתוב עליו את השם מוטי לוחים. הוא פשוט לא היה כתוב את השם מוטי לוחים בגינה שלו, של הבית שלו. אז מה עשית לגבי זה? גנבתי אותו. ככה? פשוט באת וגנבת? לא מדברים על זה עכשיו. אוקיי. ומה אתה רוצה לאחל לו? שיכתוב את השם שלו. את השם שלי על הפסל. זה היה נוראי. שמך?
רועי ספרן. איך אתה מכיר את משה? במקרה הוא סבא שלי. אוקיי. ספר לי, מה התכונה הראשונה שעולה לך בראש? האסוסיאציה כשאתה חושב על סבא. הוא מצחיק, הוא נחמד. כיף לבלות איתו. לא יכולתי לבקש יותר, מה עוד אפשר להגיד? ספר לי זיכרון עם סבא, משהו שאתה זוכר. לפני שטסנו לצרפת, אני זוכר איך הוא היה מופתע שהכנתם לו את החולצות שהיה כתוב עליהם כל אחד מה סבא הוא בשבילו לפי קרוב משפחה, וזה היה מאוד נחמד, הוא ממש התרגש וזהו בערך. באיזה כיתה אתה? וואו. אתה נראה טוב, אתה יודע? וזה חיוני עכשיו כי... סתם, יש חברה? אתה עדיין מצלם. טוב, תודה. תודה רועי. בבקשה. מה שמך? מושאל וניססחור. מאיפה אתה מכיר את משה? משה ואני הלכנו לתיכון ביחד. איזה מין תלמיד הוא היה? משה הזה היה מפוקפק מאוד, טיפוס מפוקפק מאוד. לסבא שלכם הייתה לו אמרה, כשדברים לא הולכים, הולכים לוודקה. חזק. איך קוראים לך? משה זה... לא, רואים לך את השר המשה, אחי, זה לא עובד. באיזה גיל הכרת את משה? לא, פנינה רק ידיים, רק עשה. אהלה, ווק בק. עוד אחד. רגע, אחד עושה. תסלחי לי על שיער בצ'כי, אבל... למה צחקת? אתם מפריעים לי. משה. הכוונה היא משה ספר, לא משה בן אל. נו, אתה מצלמי? שטוק! לא! כולם יודעים מי זה משה ספר. סבא, אוהב. שום, אבל השמש בעיניים שלי אם אני יושבת שם. יאו. אני יכולה, אבל שאלה אם לך השמש לא תהיה יותר מדי. מה היית רוצה לאחל לו, או להודות לו, ברכה? אני הייתי רוצה להחזיר את הברכה שהוא נתן לי אז בכפר ליד פיילסטואה, ולהגיד לו באלה המילים, משה ספרן, אתה חרא של בן אדם!